כולם ישמעו ויראו אותה, היא רוצה להוציא לאור את עצמה. היא חולמת שאיך היא מצליחה בעולם של המוזיקה היא הכי טובה, היא שרה וגם רוקדת מול כולם, אבל היא מפחדת, מתרגשת, מתביישת וחושבת שהיא לא תצליח, היא לא תצא, היא לא טובה. תקשיבי לי, אל תפחדי, אל תתייאשי, פשוט תנסי. אז תקשיבי לי, אל תפחדי, אל תתייאשי, פשוט תנסי. חושבת שהיא לא תצליח, היא לא תצא, היא לא טובה.